שלום, בניגוד לבנק דיסקונט, אני ממליץ לכולם לעבוד עם בנק לאומי. עברתי מבנק דיסקונט לבנק לאומי לפני כשנה, ואין יותר שמח ומאושר ממני. בנק לאומי שאני עובד איתו זה סניף הוד השרון. הם לא עושים שום בעיה, לא צריך פקס, אתה שולח להם מייל עם הוראה, והם מבצעים וגם שולחים לך אסמכתה. תמיד עונים לי בחיוך, בשמחה, בסבר פנים יפות. אין צורך להגיע בכלל לסניף, עוד לפני הקורונה. עכשיו, בתקופת הקורונה, הם כן ממשיכים לקבל לקוחות. בניגוד לסניף בלפור, בבת ים, דיסקונט, שלא מקבל לקוחות. בנק דיסקונט מערים קשיים כל הזמן. בנק לאומי מקל כל הזמן. בנק לאומי שלח לי מיד בתחילת הקורונה, שלח לי כרטיס דביט כדי שאוכל למשוך כסף בכספומט. בלי לבוא לסניף, בלי לבקש, פשוט לבצע. אז שימו לב, לא משנה באיזה בנק אתם, פשוט תעברו לבנק לאומי, ובמיוחד לסניף הוד השרון. אגב, לא משנה באיזה עיר אתם גרים, הסניף ייתן לכם שירות תמיד ולא תצטרכו להגיע אליו, למעט בפעם הראשונה שאתם חותמים על מסמכי פתיחת החשבון. בהצלחה.